טוב, אז מה קורה חברים? כאן סמס, והיום אני הולך לעשות לכם ספיד רן. לא ספיד רן, פשוט לעשות את הסאבנייל של העונה החדשה שאתם בעצמכם ביקשתם. בואו רק נלך לקנווה ונוריד את הסאבנייל. אני לא רובוט, מה זה אני לא רובוט? נו, באמת. הנה יופי, תודה. קנווה, קנווה. אני רגע לחד... דוק. מה? סוסים, סוסים. סוסים, דוק. תודה. למה זה פתאום נהיה מובטח הדבר הזה? תמונה, הנה. צריך להיכנס פה לזה, הנה. זה הטאבנל חבר'ה שאתם בעצמכם בחרתם. שים את זה ברקע, נוריד את זה זריז. ונלך לפוטושופ. סוג של פוטושופ, זה פוטופיה, פוטופיה, כן, משהו כזה, משהו בסגנון שאמרתי. נוריד רק את הלייר סטייל, בואו נראה. שנייה, הנה. הנה הלייר סטייל. פה. אנחנו צריכים טורקיז ואדום. טורקיז ואדום, זה הסבעים שאנחנו נשתמש בהם, כי מי שלא ראה, זה הסבעים של הסקין, אוקיי? ושיח שזה יהיה מתאים לטאבנייל. איך, וואי, זה חליפה ממש יפה וגם זאת. אז בעצם מוסיפים את הטאבנייל שלנו, ובעצם מביאים אותו לכאן. זה נראה ככה, אתם רואים? אז עכשיו בעצם נשים את הטקסט. לא, צריך קודם את האדום, כי האדום... מה אתם אומרים? אני לא יודע אם לעשות את האדום למעלה, את הכחול למעלה. לא, אדום, אדום למעלה. משהו שונה קצת. רגע, אבל בואו נעשה את הכחול, נראה לי נעשה את זה. כן, נעשה את זה. את זה, או את זה, או את זה. נראה מה יותר יפה באדום. זה, זה, כן, זה. פור. הנה. צריך גם לעשות לייב פורטנייט, עונה חדשה. לייב פורטנייט, עונה חדשה, לא משחק כספים. תקווה שזה יעבור. רבק. בוא נראה אם האדום הזה עובר. לייב פורטנייט. תקווה, אמן. יופי, אוקיי, זה עבר, והנה אתם רואים, זה מתאים, הכל יפה וטוב. הכל בסדר. אני חייב להסב את ה... אוקיי, זה האמצע. ככה להקטין את זה, ככה חבר'ה. בשביל לחוץ אתם צריכים ללחוץ שתי לחיסות על הלחסן שמאלי וקונטרול כדי להקטין את זה, אוקיי? עכשיו נגדיל את זה. ככה. וזה ככה. ככה. ככה זה אמור להיות. כמובן להקטין את הכתב כי זה ממש ממש גדול. ככה זה בסדר. לפי דעתי. אני מקטין את הגודל אבל. איפה גודל, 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 גודל. איפה גודל? היה פה פעם גודל, רבק. היה פה פעם הקטנה וזה. סי. היה פה פעם, נו, הגדלה וזה. זה לא משהו זה. איפה זה? זוכרת מגדלת. איך אני לא אקטין? או, תודה. עכשיו יותר קל לי לעבוד. אתם רואים, אבל סיט. אז פה זה סתיר את הטן הזה. את הטן, טוב, בוא בינתיים ניקח את הטורקיז. טורקיז. כן, בטורקיז האמת זה יותר יפה. עונה חדשה. זה כתוב לנו פה, צריך ככה.
לא, לא, סלסני. עושה אי אפשר, אני לא יודע. אפשר סלסני או לא? לא, אי אפשר. פאק. טוב, בסדר, נעשה זה ככה. זה גם יפה, הנה אתם רואים, הכל מסלב. בוא נראה, אולי כחול. עכשיו זה כחול, זה יהיה לנו יותר יפה לזה. כן, יו, קל. כחול, חבר'ה. סליחה למי שעשה באהוב עליו, זה לטורקיז. סליחה. אני מסתער, אבל... או, אולי תחלת. תחלת, כן, כן, כן. תחלת, קל. הנה, תחלת, וואי, תחלת זה בול. מקסימום בקנבה אני אוסיף זה, סימן קריאה. נעשה פה את הזה, שלא יהיו בעיות. אולי אפילו עוד קצת. אוקיי. רגע, וזה אמור לעשות לכם בערך ככה. אני אעשה את זה שזה יהיה ככה. ושזה יהיה כאן בערך. אפשר להגדיל את זה קצת. עכשיו שמים את זה כאן. וזה לא מספיק ארוך, יפה מאוד. אני צריך פשוט לקצר את זה, שזה יהיה עד לכאן. יפה. אז אתם רואים? אז זה כאילו בול על הקו. והנה. אם אהבתם את הסרטון ואתם נהנים מזה, אז שימו פה לייק ותכתבו לי רעיונות ליישובים חדשים. אולי אפילו אני אסב לכם, אבל בואו נבדוק פה רגע בדיקה אחרונה. טוב, אז עכשיו בעצם סמרתי זה, ואנחנו הולכים לקפקט. מעלים קובץ ומיזם חדש. וזה, אנחנו שמים ברקע, והולכים לפה לחפש את הסטיקר של הסידור חי. זה מאוד חשוב. אולי אפילו בוא נראה, אולי זה יכול להסתלב יפה. תגידו לי אם זה הורס או לא, אני לא יודע. לא, זה הורס, זה הורס. סידור חי. הנה. עכשיו נקטין את זה כמו שצריך. זה הגודל, לא עוד קצת. זה הגודל. אז חבר'ה, כן, ככה יש את הבנים. מקווה מאוד שנהנתם הסרטון. זה הסרטון להיום, מקווה מאוד שנהנתם. נפגע בסרטון הבא. ויאללה, תהנו מהלייב, הולך להיות מטורף. יאללה, ביי.